לחבר הכנסת יושב ראש ועדת חוץ וביטחון יולי אדלשטיין, שלום לך. שבוע טוב. תודה שהגעת לאולפן. עד מתי יימשכו כיפופי הידיים בצפון? כמה שידרש כדי שאותו מצב טקטי, שזה אתה שמענו עליו, ובצדק, שמכיוון שרדואן גם ספק אבידות, גם אין לו כרגע מה לחפש על הגבול, כי גורם ההפתעה כרגע לא קיים, אז אותו מצב טקטי של נסיגה יהפוך למשהו, לא רוצה לומר קבוע, אבל לפחות לאורך זמן. אפשר לנסות להשיג את זה באמצעים דיפלומטיים, בלחץ דיפלומטי. אני לא יודע להעריך את הסיכויים של זה, אבל ברור לגמרי שאם הלחץ הדיפלומטי לא יועיל, אז נצטרך גם לשקול צעדים צבאיים. לא, אין זה שאלה שחיזבאללה כן חוטפת וחוטפת הרבה בצפון. השאלה אם ישראל כבר סימנה לעצמה איזשהו קו אדום בכל מה שקשור לשם. תראי, זאת התכתבות באש, קשה לומר את זה כשיש לנו גם פצועים והרוגים, אבל זה סוג של עדיין לא מצב של לחימה כוללת. במידה ואנחנו נגיע לשם, לצערי, אנחנו נרגיש את זה גם בעורף. זה לא יהיה אותו מצב כמו שאנחנו רואים בימים האלה, אבל הקו האדום, כפי שאמרתי, יהיה באיזשהו שלב כשאנחנו נבין שכל הניסיונות להימנע ממהלך צבאי לא מביאים תוצאות. ואז מהלך צבאי יהיה. אוקיי. אז אם לא נתיב מדיני, אתה אומר, כתישה צבאית, אנחנו כן נראה. אני לא רואה איך אנחנו נוכל להשאיר עשרות אלפי, אם לא יותר, אנשים פליטים בארצם. גדולי הכלכלנים גם אמרו לי שאם אנחנו חולמים לשקם את הכלכלה ולעשות את הכל עסקים כרגיל, כל עוד שיש מפונים בצפון ובדרום, הדבר הזה הוא פשוט לא ניתן. אתה יודע, זה לא רק חיזבאללה בצפון או חמאס בעזה, אנחנו רואים גם את החות'ים בתימן, שאפשר לומר קצת מרשים לעצמם. אולי צריך ללכת על ראש הנחש מלכתחילה, לפני טיפול בכל הפרוקסיז האלה? פעם, אני חושב שבנושא הזה צריך לדבר קצת פחות. הדרך היחידה ללכת על ראש הנחש, זה לא שאנחנו עכשיו נפמפם כל יום, מחר אנחנו יוצאים למערכה, כולל, זה לא ימי הביניים שאנחנו נשלח שליח על הסוס להודיע שאנחנו פותחים בלחימה. בנט עשה את זה. כן, וזה היה מיותר, את יודעת מה? וזה היה מיותר לגמרי, ודאי בכל האווירה של ההדלפות וכותרות חסרות אחריות שאנחנו חיים בה בתקופה הרגישה הזאת. אבל, לאחר שאמרת את כל אלה, צריכים להיות מוכנים לכל האופציות. ברור שאיראנים לא יירגעו, ברור שהם גם בדרך להשגת נשק גרעיני, לפחות עושים כל ניסיון אפשרי, וגם מפעילים את כל הפרוקסיס, ואת בצדק דיברת על חוטים, אבל אם אנחנו נתחיל עכשיו למנות את כולם, אני לא חושב שנסיים את השידור בזמן. אז לכן, באיזשהו שלב נצטרך להתמודד עם זה, אבל אני לא חושב שדיבורים פה מאוד עוזרים. אז בוא ניקח אותך למשהו שכן אפשר לדבר עליו, שזה התמרון הקרקעי. השר גנץ דיבר השבוע על השלב הבא בלחימה. אנחנו רואים את המשך התיאור בצפון הרצועה, את מה שקורה דרומה ובמרכז הרצועה. מה השלב הבא באמת? השלב הבא זאת היערכות מחדש. אני רוצה לציין שזה לא אומר שכל הכוחות שנמצאים כרגע בעזה גם נסוגים משם. Okay. חלק מן הכוח נשאר, וצהל עובר לשיטת לחימה שונה. יותר פשיטות, יותר תיאור במקומות שהוא נמצא בהם. זה לא יהיה מהלך פשוט, זה לא סיום הלחימה, וזה לא... נראה כיבוש של רפיח וציר פילדלפי, אגב? אני לדידי לא חושב שאנחנו נוכל להכריז על זה שסיימנו את העבודה בלי שטיפלנו גם בדרום. הערכת כשירות אויב אומרת דבר מאוד פשוט, שהכוח שלהם נפגע בצפון, אבל בדרום הם עדיין בחושר די מלא. ולהשאיר את המצב הזה, אז זה להפוך את כל הלחימה ואת כל ההקרבה העצומה של חיילינו וקצינינו לעוד סבב בלחימה. זאת אומרת שכן נראה טיפול ברפיח, בציר פילדלפי, למרות הקולות שאומרים שאולי הדרג המדיני לא כל כך ממהר להגיע לאזורים האלה. לא תהיה ברירה, כי ברגע שיהיה ברור לגמרי, כפי שאמרתי, שזה סתם עוד סבב עם כל העוצמה, אבל גם עם כל האבדות, ואחרי האירוע שחווינו ב-7 באוקטובר, גם לדרג המדיני לא תהיה ברירה, אלא לפעול שם. רגע, אני רוצה לדבר איתך על היום שאחרי דווקא. היית מבין הבודדים שהצביעו נגד ההתנתקות. אתה רואה סיכוי לחבר חלק מחדש של עזה לישראל? תראי, גם כאן אני לא חושב שצריך לדבר הרבה. כרגע אנחנו מדברים על שליטה מבצעית בחלק מן השטח. איך הדברים התפתחו הלאה, אנחנו עוד נראה. אני לא... אתה בעד התיישבות מחדש? תראי, עוד פעם,
שאלה אם אתה בעד או לא. אני לא יהיה מאושר ממני אם אני אראה חלק מן היישובים חוזרים. זה ברור. אני לא רוצה לומר פינו אותי משם, כי לא באמת הייתי תושב הגוש, אבל כמה חודשים לפני הפינוי עברתי לגור גם בגוש קטיף. אז לא יהיה מאושר ממני, אבל עכשיו להתחיל עם כל ההכרזות האלה, כשהמצב נורא לא ברור, כשאנחנו בינתיים לא מצליחים להסביר אפילו את הצורך בהמשך הלחימה לכל הקהילייה הבינלאומית, כשאנחנו זקוקים לסיוע לא רק מילולי, אלא גם מאוד מעשי בכל מה שקשור להמשך הלחימה, אני לא חושב שצריכים לצאת עם הרבה הצהרות. אבל איך הדברים יתפתחו בעתיד, אני חושב שיש כל מיני תסריטים. אז בוא נדבר על ההתפתחויות בעתיד, לא רק דווקא בהיבט של השעון הצבאי, אלא בשעון הפוליטי. מה קורה אצלכם בליכוד? תראי, כרגע אני לא חושב שמשהו דרמטי מאוד קורה, כי לפחות לדידי, כל עוד שיש לחימה, וכל יום אנחנו פותחים את הטלפון ורואים עוד פעם הותר לפרסום, אז אני לא חושב שצריכים לעסוק יותר מדי בפוליטיקה. אי אפשר שלא, חלק בלתי נפרד לצערנו אגב, מה שקורה בימים האלה. לצערי הרב, כן, אני רואה כל מיני קמפיינים שהם מקור הרוע של כל אותן הדלפות וכותרות מיותרות שאנחנו פשוט נפגעים מהם, לא אנחנו, אנחנו יושבים באולפן, נפגעים קצינים ולוחמים בשטח. אבל גם אצלכם רועש בליכוד, אנחנו רואים אם זה תקציב המדינה שגילה גמליאל נהדרת, אתה מחליט להצביע לא בעד תקציב המדינה, ניר ברקת שעושה קולות כאלה ואחרים נגד נתניהו, לא שוקט אצלכם. את יודעת מה, את מאוד עוזרת לי, הקו שלי הוא מאוד ברור, ולא רק כי אני יושב ראש ועדת חוץ וביטחון, לא מלחמה, לא עכשיו. לא מלחמה, לא עכשיו. ולכן, כשבתקציב המדינה באים כל מיני דברים שמאוד אולי קרובים לליבי אפילו חלקם, אבל לא קשורים בשום צורה ללחימה, אז אני לא רוצה ללכת ולתמוך בתקציב הזה. אני מקווה מאוד שהדברים האלה ישפיעו על מה שיביאו ב-24. אני לא אומר לעצור את החיים, אבל קודם כל לתת עדיפות מאוד ברורה לאנשי המילואים. הייתה מסיבת עיתונאים מאוד יפה, עוד לא ראיתי מקור תקציבי לכל אותן ההטבות. יש 1001 דברים שאפשר לעשות. מפונים יש לנו, כפי שאמרתי, כאירוע, משפחות החטופים. כל הדברים האלה אנחנו צריכים לטפל בהם קודם כל. לאחר מכן, על כל מיני דברים אחרים נוספים, חשובים ככל שיהיו. אמרת שאתה לא פוסל אי אמון קונסטרוקטיבי. תסביר. אני אמרתי דבר מאוד ברור. אני חושב שגם במערכת הפוליטית צריכים להבין שהמשפטים האלה, 7 באוקטובר שינה את הכל, המדינה כבר לא תהיה אותו דבר, קשורים גם למערכת הפוליטית. מה בדיוק ואיך בדיוק, אמרתי, לא, אין לי לא זמן ולא רצון, ואני גם לא חושב שזה נכון לעסוק כרגע בפוליטיקה. כלומר, מה, יש אנשים בדרג המדיני שלא הבינו את גודל האירוע? כן, חד משמעית. יש אנשים בדרג המדיני שלא מבינים את גודל האירוע, ולא מבינים עד כמה הכל השתנה, וחושבים שאפשר לשחק על הזמן, וחושבים שאפשר להמשיך עסקים כרגיל. זה לא מה שיקרה במערכת הפוליטית. אני לא נביא, אני לא בן נביא, אני פשוט מבין את המצב שאנחנו נמצאים בו, כנראה אולי יודע קצת יותר מאחרים בגלל התפקיד, ולכן אני אומר לך שלא יישארו דברים כפי שאנחנו התרגלנו לראות, שאפשר לשכוח ולהשכיח ולהמשיך כרגיל. אתה אומר לא יישארו דברים, יכול להיות שאתה מתכוון להתמודד על ראשות הליכוד ביום שאחרי? אני, עוד פעם, אני פה ממש לא האירוע, ואני לא יודע למה צריך עכשיו באמת לדבר על בחירות. אני חושב שכרגע מה שחשוב זה עוד כל אותם הנושאים שאת ובצדק... אבל אתה לא פוסל התמודדות. אני לא פוסל שום דבר, אבל אני לא עוסק בזה בשום צורה. אני אומר, זה פשוט מגוחך עכשיו להתחיל לדבר על תוכניות אישיות. אמרתי, אני לא האירוע ואף אחד אחר לא האירוע. המדינה כאן האירוע, החיילים והקצינים הם האירוע, ואיך אנחנו מנצחים ומרחיקים את הסכנות האלה שכבר התרגלנו והיכלנו יותר מדי שנים מן הגבולות שלנו בצפון ובדרום. אמרת אמירה מעניינת שאתה לא פוסל התמודדות לראשות הליכוד, אגב. אמרתי, אי אפשר לנתק את הפוליטה מהמלחמה בסופו של דבר. אני עוד פעם, את יודעת מה, אז בואי נדייק. אני לא עוסק בשום צורה, בשום התמודדות כרגע, לא מעניין אותי, לא יושב עם חברי כנסת או כמה אחרים. אבל כולם מדברים על זה, גם פוליטי. מדבר איתם על העולם הפוליטי, לא קורה. אתה לא היחיד שמדבר על זה, אגב. אני אומרת שכולם מדברים על היום שאחרי המלחמה, כולם מדברים על היום שאחרי המלחמה בהקשר הפוליטי, אגב. היום שאחרי המלחמה, כמו שאמרתי, צריך להיות מאוד שונה משישה באוקטובר. את זה צריך להבין. וכל מי שחולם שאפשר להשאיר את אותה התמונה, לעשות העתק הדבק, זה לא מה שיקרה. כמו למשל לדוגמה. תן לי דוגמה. דוגמה של מה? אתה מדבר על דברים שלא יכולים להישאר כמו שהם היו. תן לי דוגמה.
להתעכב איתך על זה. אני אגיד לך, למשל, אני חושב שאחת המסקנות שצריכה להיות קואליציה וממשלה מאוד מאוד רחבה, שתוכל להוביל לכיוונים הנכונים, במיוחד שעכשיו אנחנו רואים עוד פעם את כל הניסיונות, כולל ההדלפה, שאני מתפלל ומקווה שזה לא מה שיהיה, אבל כולל ההדלפה להחלטה הצפויה של בג"ץ, בכוח כל מיני קיצוניים ינסו להחזיר אותנו לאותה מציאות, ששני הצדדים מתקוטטים, ואנחנו כבר שכחנו שמה עברו החיילים עכשיו ביחד, גם כאלה שהיו בהפגנות נגד הרפורמה, וגם כאלה שחושבים שרפורמה זה הדבר הכי נחוץ במדינת ישראל. הם כרגע נמצאים ביחד באוהל, ביחד בלחימה, ולצערי גם לפעמים נופלים ונפגעים ביחד. אז עכשיו, אני, כמו שאמרתי, אני כבר רואה את האווירה הזאת, איך דוחפים את המדינה חזרה. את שואלת מה למשל לא יכול להיות, קואליציה צרה לא יכולה להיות. מעניין מאוד. אני רוצה בכל זאת כן התייחסות שלך לציוץ שלך מסוף השבוע, אם אנחנו יכולים לקרוא אותו. כן, יש כאלה שמתגייסים למען המדינה, ויש כאלה שמגייסים את המדינה למענם. תסביר למה התכוון המשורר. התכוונתי לכותרת בוול סטריט ג'ורנל, התכוונתי לאותה פטפטת, זה לא פתאום קפץ לי נגד נפתלי בנט. התכוונת לבנט. התכוונתי לבנט, okay. בהחלט, אבל עוד פעם, זה בתוך אווירה שכל יום, את יודעת מה, אני אגיד לך את זה, יכול להיות שיש אנשים שכבר רגילים את זה יותר ממני. כשמביאים לי מסמך שכתוב עליו, מקרה ספציפי, okay. סודי ביותר, מוגבל, כחול, ביומיים אחרי זה אני רואה את המסמך הזה בחוץ. בעיתון, את, כן. את התוכן, לא את המסמך, את התוכן של המסמך בעיתון, אז אני כבר לא יודע מה לעשות עם המצב הזה. אז שבדי, כשראש ממשלה לשעבר, בעיתון מאוד... סגנון שפחות מתאים לי לתקוף מישהו אישית, אני הייתי חייב לעשות את זה. חבר הכנסת יולי אדלשטיין, תודה רבה לך שהגעת לאולפן. שבוע טוב לכולם.